מה זה? אני לא יודע מה מיוחד בו. מה זה? זה גם חומרים שונים, אתה רואה? אני חושב שזה חומרים שהוא ממיס אותם אחר כך. זה נחמד. זה ממש משהו חדש, אתה רואה? ויש פה גמישות, תסתכל, זה משהו שפרסם על זה מאמר. זה, בהדפסה אחת, זה חומר גומי, זה חומר קשה. פה יש לו גם גומי, אתה רואה? וכל זה בהדפסה אחת בשילוב חומרים. זה מדפסות של רחובות, של... כל יש טבעות, כל דברים כאלה. זה האף שהוא דיבר עליו, אתה רואה? תראה מה זה. איך אתה מייצג את הדבר בצורה... אתה לא יכול. זה גם מעניין. רואה דיפרנציאל, תסתכל איזה דיפרנציאל. גם אצלנו מישהו יתפס, אתה רואה? מה אתה אומר על המשחקים? אני מתלהב, חלק מהם... זה גם, אתה רואה איזה ספוג זה. עכשיו אתמול כבר שמעתי את ההרצאה, אבל היום היא הייתה יותר טובה מאתמול. צריך להגיד לו שהעברית שלנו מאתמול היום השתפרה בהרבה. כן, הוא דיבר ממש יפה. הוא לא דיבר יפה, אבל אתמול הוא הרגיש שהוא צולע, הפלסטיני יש לי שום בלילה. קליין, אבל אתה רוצה שאנחנו נעשה איזה תחושה. זה פלסטיק, זה הפטרן הזה, יוצא לנו איזה משהו... אור של נחש. לא, אבל תראה גם איך זה גם כמו הבן, זה גם אש. כן. אז זה מה שהוא אמר שזה היה פח הים על... אז אני לא מבינה, במסגרת האוניברסיטה יש לו כזאת מין... יש לו מין בית מלאכה כזה? יש לו מכונות, חוץ מזה, בגלל שהוא אחד החלוצים בתחום, אז כל החברות עובדות איתו. אז הוא שומעות לו דוגמאות, מסבירות לו, זה, הכל, כי הוא מומחה מוביל. הוא הוציא ספר עכשיו, את מבינה? זה הספר זה הוא הוציא? הוא והבת זוג שלו, כן. מלבה קורמן זה הבת זוג שלו. שהיא עיתונאית או משהו כזה. אתמול הייתה גם, היום כבר לא באה. זה בעברית? עכשיו יצא מיולי, הוא נותן את ההרצאות. הוא לא דיבר על זה כי הוא לא עשה פרסומת, המול שלו עושה פרסומת כל הזמן. אילן שפילינגר, זה הבא. את הולכת לקנות את זה? לא מכיר אותו. דוקטורנט, טכניון. יכול. מצוין, יופי. זה השם. טוב. תגיד, ביום רביעי בבוקר אתה יכול שניפגש? עד 3:30 יש לי זמן. אתה שאתה רוצה. אני לא יודע, כי יש לי מישהו שבא אליי לצפון, אבל אני לא יודע באיזה שעה. אבל אם לא, אז אפשר, כמו יום שישי לצהריים. זהו שאני צריכה להיות בראש העין ואני לא יודעת מתי אני חוזרת. יש לי, מתחלפים לי הדיירים בבית שלי, אז אני צריכה להכין את הבית. טוב, אז נדבר, יום שישי לצהריים. אפילו בשבת נתפגש, אני לא אומר פה. אוקיי. אני יום רביעי לא בטוח, אם אני אוכל בסדר, יום חמישי מה קורה, את כבר לא פה? לא, זהו, יום רביעי אחרי צהריים אני נוסעת ואני חוזרת או בשישי. 99% שלו ביום רביעי. אז בואו ננסה או בשישי או בשבת. בסדר. זה כבר להתקשר, לא הייתי בשישי, לא מפריעים לי. בסדר, כן, אני לפעמים לא יודעת אם אני לא, אם מפריעים לי אני לא אומר. אתה לא אומר. אני אומר את הטלפון. בסדר, 100%. בדיוק על זה אני מחזיק טלפון בלי אימיילים, בלי כלום. כבר למדו בכל המקומות שאני עונה לאימיילים אחרי יום, אחרי יומיים. אז אני זקן, מותר לי. לא, בדיוק התחלתי לכתוב לך היום, למה לי יותר טוב לא, שנפגש ונדבר. מה, דיברתי עם מישהו מהגלריות האלה? יש לך בחורה?